שלום תלמידים יקרים, כאן דוקטור אורלי כהן. אנחנו ממשיכים בשיעורים שלנו בביוטכנולוגיה. בשיעור הקודם התחלנו לדבר על ייצור נוגדנים בתעשייה, מטרות ושימושים כלליים, כמובן מתוך הספר של דוקטור רותם פניגר בריש, מונולוגיה בשירות הביוטכנולוגיה. דיברנו על מהם נוגדנים פוליקלונליים, איך מייצרים אותם ואיך מנקים אותם ומפיקים אותם מנוזל הדם באמצעות עמודת זיקה, ועכשיו נדבר בעצם על היתרונות והחסרונות שלהם, ניתן כל מיני דוגמאות לשימושים, וכמובן נשאל שאלות. בסדר. אז, אוקיי, אפיון הנוגדנים, יתרונות וחסרונות. תערובת הנוגדנים הרב שבטית או הפוליקלונלית נוצרת בחיה המחוסנת כנגד אנטיגן המבטא מגוון אפיטופי. זה מה שאמרנו פעם שעברה, מחסנים את החיה כמה פעמים, גורמים לה לייצר תגובה חיסונית ראויה, רגילה, שהיא תגובה שהיא פוליקלונלית, הרבה שבטי בי, או לא יודעת אם הרבה, כמה שבטי בי מגיבים כנגד אותו אנטיגן, כל אחד מייצר כנגד איזשהו אפיטופ על האנטיגן. והם יוצרים תערובת הטרוגנית של נוגדנים. אנחנו אוספים את התערובת הזו כי אנחנו אוספים את הדם של החיה, מפרידים בצנטריפוגה, מנקים בעמודת זיקה כדי להפריד את זה ממרכיבים חלבוניים אחרים שהם לא הנוגדנים שמעניינים אותנו, נוגדנים אחרים או חלבונים אחרים. וכך בעצם אנחנו מקבלים את הנוגדנים הפוליקלונליים. תערובת הנוגדנים מכילה נוגדנים שנוצרו כנגד מגוון רחב של אפיטופים שונים, לסוג זה של תוצר שימושים רבים, והוא בעל יתרונות וחסרונות הנובעים מאופן הכנתו, ומהעובדה שהוא מכיל תערובת של נוגדנים. זאת אומרת, זה גם יתרון וזה גם חסרון, תלוי מה אנחנו רוצים להשיג. אוקיי, אז יתרונות השימוש בנוגדנים פוליקלונליים. קישור למגוון רחב של אפיטופים. תערובת הנוגדנים מכוונת כנגד אפיטופים שונים באותו אנטיגן, ולפיכך מבטיחה סיכוי גבוה יותר לזיהוי של האנטיגן. בוא נניח למשל שהאנטיגן הזה, בדרך כלל אנחנו מייצרים איזשהו נוגדן כנגד אנטיגן, והאנטיגן פתאום עובר איזשהו שינוי, מוטציה, לא משנה מה. אם אנחנו משתמשים בנוגדנים שהם פוליקלונליים, זאת אומרת, יש כל מיני נוגדנים שמזהים כל מיני אפיטופים עליו, אנחנו עדיין נוכל לזהות אותו, אולי אפיטופ אחד כבר לא נוכל לזהות. אבל אפיטופים אחרים עדיין נוכל לזהות. ולכן זה בעצם מבטיח לנו סיכוי יותר גבוה שמשהו מהנוגדנים ייקשר ויהיה לי זיהוי של האנטיגן. כמו כן, מכיוון שכמה נוגדנים יכולים להיקשר בעת ובעונה אחת לאותו אנטיגן, וליתר דיוק לאפיטופים שונים שבעצם ממוקמים באנטיגן, אפשר להשתמש בתערובת הנוגדנים הפוליקלונליים להגברת זיהוי האנטיגן, לדוגמה, בנוגדן שניוני מסומן. דיברנו למשל בנוגדן שניוני בתספיג אימונולוגי, או נדבר על זה בעצם בפרק הבא, או ב-FIA למשל לפעמים משתמשים בנוגדן שניוני, זה מאפשר לנו להגביר את הסיגנל. מבחינת עלות הייצור, אז ביחס לנוגדנים שהם מונוקלונליים, הפקת הנוגדן היא תהליך פשוט, ולכן עלות הייצור יחסית נמוכה. עכשיו חשוב להדגיש שלמרות שהנוגדנים הפוליקלונליים נקשרים לאפיטופים רבים באנטיגן, הם לא תמיד ייתנו תגובה שהיא חזקה יותר מנוגדן חד שבטי. זאת אומרת, זה נכון שיהיה לי יותר סיכויים שאם האנטיגן יעבור איזשהו שינוי, עדיין משהו מהתערובת שלי יקשר אליו. אבל בוא נניח לצורך העניין שיש לי מצד אחד תערובת של נוגדנים פוליקלונליים, ומצד שני נוגדן מונוקלונלי. האם תמיד התערובת תיקשר יותר טוב? לא בהכרח. ייתכן שהנוגדן המונוקלונלי הוא בעל אפיניות מאוד מאוד גבוהה. במקרה כזה, יכול להיות שהוא נקשר יותר חזק לאנטיגן, אפילו שיש לנו כמה נוגדנים בתערובת. אז זה לא תמיד מבטיח את זה. בסדר? זה יכול להיות שגם לא. אוקיי. כאן יש לנו למשל דוגמה לנוגדן שניוני, שזה שימוש אחד מאוד נפוץ לנוגדנים פוליקלונליים. למשל ב-FIA, שיטה שאתם תלמדו עליה בהמשך, כשנדבר על אימונודיאגנוסטיקה, אנחנו משתמשים בנוגדן ראשוני שקושר את האנטיגן, ויש לו איזשהו סימון פלורסנטי, או במקרה של ווסטרן אנזים, לא משנה, באחת מהשיטות.
במקום להשתמש בנוגדן אחד, שמצד אחד נקשר לאנטיגן, ומצד שני נותן לנו סימון, נותן לנו איזושהי תגובה של צבע, או כל דבר אחר, אור פלורוסנטי וכן הלאה, אנחנו משתמשים בנוגדן ראשוני, שמזהה את האנטיגן, ובנוגדנים פוליקלונליים שניוניים, שהם מביאים איתם את האנזים. היתרון הוא שבגלל שמדובר על תערובת של נוגדנים פוליקלונליים, כל אחד מהם ייקשר ל-FC של הנוגדן הזה במיקום קצת שונה, באיזה פיתופ אחר, ולכן תהיה לנו הגברה של הסיגנל. יהיה לנו אות יותר חזק ואנחנו נראה שיש שם באמת את החלבון שאנחנו רוצים לזהות באותו מצב. בסדר. כמובן, יש לנו גם חסרונות לנוגדנים פוליקלונליים, למען האמת יש לו מעט חסרונות לנוגדנים פוליקלונליים. קודם כל, אין דרך לקבוע בוודאות את הקיום של אפיטופ אחד, או לכוון אליו טיפול ספציפי. אם אני נותנת את האנטיגן, שכמובן יש עליו כמה אפיטופים, אין לי דרך, זאת אומרת, החיה תייצר תגובה חיסונית כנגד כמה אפיטופים. זה מה שיקרה. כשמזריקים לבעלי חיים אנטיגן מורכב, כגון נגיף או חיידק, מופעלת מערכת החיסון כנגד אפיטופים שונים על פני האנטיגן, ומתקבל מנעד רחב של נוגדנים, נוגדנים שונים. אלא שלצורך בחינת ביטויו של אפיטופ אחד מוגדר לדוגמה, לצורך ריפוי, שעל זה נדבר בהמשך, או מחקר, הנוגדנים הרב-שימתיים לא מתאימים. אי אחידות של הנוגדנים. תערובת הנוגדנים הרב-שבטיים עשויה להכיל נוגדנים שעקב תהליכי תגובה צולבת, תגובה צולבת הכוונה, משהו שיכול לזהות אנטיגן מסוים, אבל הוא יכול לזהות גם עוד אחד. אם אנטיגנים נוספים כי הם מכילים אפיטופים דומים, בעצם חוסר ספציפיות. זה מביא לתגובה לא ספציפית בעת השימוש במעבדה. זאת אומרת, כשאני משתמשת בתערובת של נוגדנים, יש בדרך כלל יותר בעיה של חוסר ספציפיות. חוסר הדירות של הנוגדנים. הדירות זה אומר היכולת שלי לחזור על משהו באותה צורה שוב ושוב. זאת אומרת, למשל מדענים במעבדה חייבים לבצע כל ניסוי כמה וכמה פעמים כדי לטעון שהם גילו איזה משהו חדש. בסדר? אם אני מבצעת ניסוי בפעם הראשונה והוא מראה לי שמשהו, שגיליתי איזשהו משהו שקרה ואני חוזרת על הניסוי הזה בפעם השנייה וזה לא מצליח, הדבר הראשון שאני אחשוב זה שמה שקיבלתי בפעם הראשונה כנראה היה שגוי. כי אחרת למה זה לא חוזר? זאת אומרת, או ששיניתי משהו בתנאים של הניסוי בלי שהתכוונתי, או שמה שראיתי בפעם הראשונה נבע מאיזושהי בעיה שאני לא הייתי מודעת לה בניסוי. אם זו באמת תגלית, היא אמורה לחזור על עצמה שוב ושוב, בהנחה שהשארתי את התנאים קבועים. ולכן, אם יש נוגדנים שהם לא הדירים, זאת אומרת, הם לא מסוגלים לתת כל פעם את אותה תוצאה, בעיה מבחינתי להשתמש בהם בניסויים במעבדה, משום שכל פעם אני אקבל תגובה אחרת, וזה בעייתי. עכשיו, זה הרבה יותר בעייתי, כשבמקום להשתמש בנוגדן הזה למבחנים מעבדתיים, אני משתמשת בהם לטיפול בבני אדם. תחשבו שלצורך העניין, נניח שאני רופא, ויש לי איזשהו מטופל שסובל מאיזושהי מחלה, והטיפול התרופתי שלו הוא נוגדן. אם אני אתן לו נוגדנים שהם פוליקלונליים, אז יכול להיות שבפעם הראשונה זה יעבוד בצורה מסוימת, אבל בגלל שאין הדירות בין הנוגדנים, הם לא כל הזמן עובדים אותו דבר, פעם יותר, פעם פחות, אז בפעם הבאה שהוא יקבל את הטיפול, הטיפול אולי לא יעבוד כמו שצריך, כי הוא לא יהיה אפקטיבי מספיק, או שהוא יעבוד יותר מדי חזק, ותהיה לי תגובה לא ספציפית ותופעות לוואי. זאת אומרת, בעיה להשתמש בזה בהרבה מבחנים מעבדתיים, ובוודאי בטיפול בבני אדם. אנחנו כן משתמשים בזה לצרכים מסוימים במעבדה, כמו שדיברנו בנוגדנים שניוניים, זה מאוד עוזר. אנחנו כן משתמשים בזה בבני אדם, אבל לצרכים נורא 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 ספציפיים, שנדבר עליהם בהמשך, לטיפולים רגילים, בתור תרופות, שמשתמשים שוב ושוב, אנחנו לא משתמשים בנוגדנים פוליקלונליים. אז תערובת הנוגדנים המתקבלת בחיסון עם אנטיגן מסוים, בבעל חיים מסוים, היא במקרים רבים ייחודית, ואינה ניתנת לשחזור מדויק באמצעות חיסון חוזר של אותו בעל חיים. קל וחומר עם פרטים אחרים מבני מינו, ואפילו בדימומים חוזרים של אותו בעל חיים שחוסן. לכן שימוש בנוגדנים מסוג זה כתרופה אינו מאפשר בחינת רעילות ואפקטיביות של הטיפול כטיפול תרופתי. מה זה אומר? אתם יכולים לומר לי, אבל למה שכל פעם תהיה הדירות שונה? למה שהדירות לא תהיה טובה? למה שהנוגדנים, אם פעם אחת יצאו נוגדנים מסוימים, בתגובה לזה שאני
הזרקתי אנטיגן מסוים במרווחי זמן קבועים וכן הלאה, למה שבפעם הבאה זה יהיה שונה? אז קודם כל, אם מדובר על פרטים שונים באוכלוסייה, פעם הזרקתי לעכבר X, ופעם הזרקתי לעכבר Y, או פעם לארנבת Z, ופעם לארנבת W, אז ברור שזה שונה, כי כל ארנבת היא קצת שונה, כמו שהן קצת שונות, לא יודעת, בגודל, במשקל, אולי גם בהתנהגות, הן גם שונות מבחינת יצור נוגדנים. אבל אפילו כשאני משתמשת באותו פרט, נניח אני משתמשת באיזושהי עז, וכל פעם אני לוקחת ממנה דם, זו אותה עז. אז אתם יכולים לומר לי, אם זו אותה עז, אז צריך להיות בדיוק אותו דבר, אבל זה לא תמיד אותו דבר. גם לעיזים יש חיים, גם יש כל מיני דברים שעוברים על עיזים. אפילו אם הם לא בני אדם, אז הם לא הולכות לעבודה ומקימות משפחה עם, לא יודעת, אבל יש להם חיים, יש להם חיים חברתיים, לפעמים הם מרגישות יותר טוב, פחות טוב, כל מיני דברים שעוברים עליהם, כל הדברים האלה משפיעים על מערכת החיסון ועל יצור הנוגדנים שלהם. ולכן, למשל, יכול להיות שבדיוק היא מרגישה לא טוב ממשהו אחר לחלוטין, וזה משפיע על הניסוי. אז אפילו אם אני מחזיקה אותה בתנאים הכי קבועים שאני יכולה, אי אפשר לשלוט ב-100% על כל הדברים שעוברים על בעל חיים. וכל דבר משפיע על מערכת החיסון. מערכת החיסון מאוד מאוד מושפעת. ולכן אני יכולה לייצר נוגדנים פוליקלונליים, אבל אני חייבת להבין שהדירות טובה אני לא אקבל בצורה הזו. קבל הדירות כזו, ככה, בינונית. בנוסף, החסרונות כוללים ייצור של נוגדן בבעלי חיים, על כל מה שמשתמע מזה. אני צריכה להחזיק בעלי חיים, לגדל בעלי חיים, לטפל בבעלי חיים. יש גם כל מיני בעיות שהן אתיות. לא כל המדענים מסכימים לעסוק בניסויים עם בעלי חיים. אז זה כן יוצר בעיות. תהליך ייצורם של נוגדנים רב-שבטיים מסתמך על שימוש נרחב בבעלי חיים, מלבד הבעיות האתיות הכרוכות בשימוש בבעל החיים כיצרן. הרי שהנוגדנים המיוצרים ביונקים מזנים שונים לא זהים במבנה לנוגדני אדם. וכאן אנחנו מגיעים לעוד בעיה. אם אני לוקחת נוגדן, למשל מעז, ואני רוצה להזריק אותו לבן אדם, ולהשתמש בו נניח כתרופה שוב ושוב ושוב, אז אולי בפעם הראשונה זה יעבוד, אבל בפעם השנייה כבר לא, כי מדובר במשהו שהוא זר, ותיווצר תגובה חיסונית כנגדו. נוגדנים מעז הם זר ביחס לאדם, ולכן התגובה החיסונית שתיווצר בעצם נוגדנים כנגד הנוגדנים האלה של העז, ינטרלו את הנוגדנים האלה בפעם הבאה שהם ייכנסו לבן אדם, ולכן זה לא יעבוד יותר. זהו, אז הם יגרמו לתגובה חיסונית שניונית כנגד הנוגדנים המוזרקים. אוקיי. אז יש לנו שימושים לנוגדנים פוליקלונליים, כמובן צריך לשקול בהתאם את החסרונות שלהם, אבל כן יש לנו שימושים, בין אם לאבחון רפואי או למחקר רפואי, כל מיני שיטות מעבדתיות, FIA למשל וווסטרן משתמשים בזה הרבה לנוגדנים השניוניים, אפשר להשתמש, לפעמים להשתמש באלייזה או בעצמתה או בפקס, פלואו ציטומטרי, שנדבר על זה בהמשך, לרוב פחות משתמשים בנוגדנים פוליקלונליים, יותר במונוקלונליים. כנ"ל לגבי מחקר רפואי, זה בעצם אותן שיטות, השאלה רק אם משתמשים בזה למחקר או לאבחון, אבל השיטות הן אותן שיטות. אפשר להשתמש בנוגדנים פוליקלונליים כחיסון סביל. מה הכוונה חיסון סביל? נוגדן רב שבטי כנגד ערס נחשים, למשל, מופק מן הסיוב של סוסים, שחוסנו בכמויות לא קטלניות, בעצם מינונים נמוכים, של איזשהו ערס, וניתן לבני אדם לאחר הקשה, כחיסון סביל וחד פעמי, במטרה להציל חיים. במקרה זה, הנוגדנים הרב שבטיים בולטים ביתרונם, שכן הם מכילים נוגדנים הנקשרים לאפיטופים רבים באנטיגן, וכך מאפשרים ניטרול מהיר יותר שלו. זאת אומרת, הערס של הנחש, לצורך העניין, או של הקרב גם, הוא חלבון. זה חלבון שנקשר לתאים שלנו, נכנס פנימה ועושה שם נזקים מאוד גדולים ובעצם הורג את התאים. עכשיו, מאחר שזה חלבון, כמובן, אם נוגדנים יצמדו עליו, הם ינטרלו אותו ויגרמו לפירוק שלו, והערס כבר לא יהיה ארסי בעצם. ברגע שיש לנו נוגדנים, אין שום בעיה. הבעיה היא שאין לנו את הנוגדנים האלה, כי לא נחשפנו לערס לפני כן. אז מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו מייצרים בחיה גדולה, כדי שנוכל לקבל כמות גדולה של נוגדנים, כמו סוס למשל, את אותו ערס. אנחנו מזריקים לסוס כמויות קטנות של הערס, שבשום אופן לא יסכנו אותו, ורק יגרמו לו לייצר נוגדנים. כמו כל חיסון, אנחנו עושים את זה שוב ושוב ושוב, כדי לקבל תגובה חיסונית מספיק חזקה, ואז אנחנו אוספים ממנו את הדם, ומנקים, בדיוק כמו שאמרנו, את הנוגדנים האלה.
עכשיו, למה כאן יש יתרון מאוד גדול? קודם כל, לא מדובר על תרופה במובן הזה שכשאנחנו נותנים תרופה, אנחנו נותנים אותה שוב ושוב ושוב ושוב. זה לא העניין, אוקיי? כאן אנחנו נותנים את זה פעם אחת להציל את חייו, וזהו, הוא לא צפוי לקבל את הדבר הזה שוב. אנחנו מקווים עוד שהוא לא עוד הפעם יוקש על ידי אותו נחש. ככה שאין לנו את הבעיה של תגובה שתתפתח כנגד הנוגדנים האלה שהם מגיעים מסוס, כי זה לא משנה, הוא לא יקבל את החיסון הפסיבי הזה, את החיסון הסביל הזה שוב. אנחנו רק רוצים להציל את חייו כרגע, וכדי להציל את חייו כרגע, כדאי לי להשתמש בכמה שיותר נוגדנים שונים כנגד אותו אנטיגן, שהוא הערס של אותו נחש, כדי להבטיח מצב של ניטרול הכי טוב שאפשר של אותו ערס, כדי שהבן אדם יחיה. וכאן זה מאוד מאוד טוב. זה מקום שבו אנחנו כן משתמשים בנוגדנים פוליקלונליים לטיפול בבני אדם. אפשר לראות כאן את תהליך הייצור, בדיוק כמו שדיברנו. אוספים, קודם כל חייבים לאסוף את האנטיגן, נכון? אז חייבים לאסוף את הערס של הנחש, נותנים לנחש בעצם לנעוץ את השיניים שלו במין כלי כזה, ואז הערס מטפטף מהשיניים, אוספים את זה, נותנים את זה בכמויות קטנות, שוב ושוב, למשל לסוס, כי הוא חיה גדולה מספיק, אוספים את הדם, מפרידים את הדם, מנקים אותו, ובסופו של דבר יש לנו נוגדנים כנגד הערס של הסוס, צריך לשים אותם כמובן בבקבוק מתאים, לקרר, כי מדובר בחלבון שלא יערס, ולהזריק במקרה הצורך אם מישהו עבר הקשה. אני רוצה להראות לכם שני סרטונים בהקשר הזה. Bitten by a venomous snake. Okay. That's a bit right. Well, you probably shouldn't waste three precious minutes watching this video, but if you're going to do it anyway, I can tell you that there is hope. Some animals have a natural resistance to snake venom, like the snake-eating honey badger, which can be bitten in the face by a cobra and still not care. But for people, historically, you just had two choices. You could either just hope you'd recover, or you could just die. A lot of the time, you did both. But all that changed with Albert Calmette, French researcher, dedicated public health advocate, and co-creator of the tuberculosis vaccine. Calmette also developed the first snake anti-venom in the late 1890s. The story goes that Calmette was sent to Saigon in what is now Vietnam by his mentor Louis Pasteur, one of the fathers of microbiology, to help inoculate people against smallpox and rabies. One day, a major flood swept through his village, flushing up a bunch of monocled cobras that started biting everyone. But Calmette was like, it's snakes. And being an expert in the business of vaccine making, he whipped up an anti-venom called Calmette Serum. His technique was so solid that it remains largely unchanged today. Anti-venom works by stimulating the production of antibodies, the highly specialized warrior proteins released by your immune system to neutralize dangerous antigens like viruses, bacteria, or in this case, venom. Anti-venom can't destroy a venom's toxins or reverse its ill effects, but the antibodies they create can smother them, preventing further spread and rendering them harmless. And here's how you make it. Step one, get some venom. To make anti-venom, you need venom. And if you're wondering about the name, yes, you can also call it anti-venin if you want to. Venin is actually the French word, and since he was French, that's what it was originally called. But a while back, the World Health Organization decided that, in English at least, anti-venom made a lot more sense. Anyway, to make an antidote for venom, you need a lot of it. So once you got your bag of deadly snakes, grab one, open its mouth over a vial, and gently squeeze its venom glands until they're empty. You'll only get a little bit of time, so multiple snakes must be milked, as they call it, many times to get enough venom. Fun. For example, in 1965, the National Institutes of Health told famed snake wrangler Bill Haast to collect about half a liter of coral snake venom. It took him 69,000 milkings over a 3-year period to reach that goal. Step two. Freeze the venom. Once the snake is milked, the venom is freeze-dried to concentrate and preserve it. Step three, use some other animal to make antibodies. Find a horse, sheep, or goat and inject them with little doses of the venom again and again over several weeks. This allows the animal to build antibodies and fight off the venom. The antibodies peak after a couple of months, at which point they can be harvested. By which I mean that up to 6 liters of blood is typically drained from the animal's jugular. But don't worry, the animal isn't bled to death. It'll live on to enjoy the process
all over again. Step four, purify, concentrate, and deliver. After the bloodletting is done, you filter out the antibodies and then purify and concentrate them into dose vials. If you need it, like right now, then good. But if you're just gonna store it up for the next snake handling encounter, then stash it in the freezer. The fact that antivenom must be kept cold poses a serious problem for developing countries with scarce electricity. Unfortunately, those tend to be the same places that are inundated with killer snakes. You've probably noticed by now that this whole process isn't easy. Making antivenom is expensive and time-consuming, which is one reason why it suffers global supply shortages all the time. A single vial may cost over $1,500, and a victim may require 20 to 30 vials to fully recover from a serious bite. But there are other ways. Remember Bill Haast and his half-liter of snake spit? He practiced a form of mithridatism, the process of making yourself immune to a toxin by gradually taking non-lethal amounts. He milked 100 snakes a day with his bare hands and made his own decidedly lower-tech anti-venom, leaving the horses out of it and using his own body. He pretty much single-handedly saved 21 snakebite victims by flying around the world, donating transfusions of his own blood. He lived to be 100 years old, surviving 172 snakebites and only losing one finger. To which I say, dang. Thank you for watching this episode of SciShow. If you have any questions or comments or suggestions, you can find us on Facebook or Twitter, or of course, down in the comments below. And if you want to keep getting smarter with us, you can go to youtube.com/SciShow and subscribe. בסדר גמור, אז תצאו עכשיו כרגע להפסקה, ואנחנו נתראה אחרי ההפסקה, ונמשיך לדבר על נוגדנים פוליקלונליים. הפסקה נעימה.
מקווה שנהנתם בהפסקה. ועכשיו נראה סרטון על הפיתוח של חיסון אוניברסלי כנגד הרס שנחש, כי אחת מהבעיות שאנשים מגיעים לבית החולים והם לא יודעים איזה נחש הקיש אותם. כעיקרון, פעם היו אומרים, תנסו להביא את הנחש. אוקיי, זו הוראה די מסוכנת, תנסו להביא את הנחש. היום כבר לא אומרים, תנסו להביא את הנחש, אומרים, תנסו לצלם את הנחש. אבל גם זה לא תמיד מתאפשר. אדם מוקש על ידי נחש, הוא לא עסוק עכשיו בלהתעסק עם הפלאפון שלו. ולכן, לפעמים הבעיה היא שבן אדם מצליח להגיע לבית חולים בזמן, אבל הוא לא יודע איזה נחש הקיש אותו, ולא יודעים איזה אנטיוונום לתת לו, איזה בעצם חיסון כנגד הנחש. ולכן יש ניסיון לפתח חיסון שבעצם יגן מפני הרבה סוגים של הרס של נחש במדינות מסוימות, בעיקר באפריקה, שם יש הרבה מאוד הקשות נחש. אז בואו נראה את הסרטון הזה. On the back, there we go. Let's see, that's about right. Right, now. Okay, got him, yeah. Okay. We milk our snakes to get the venom and we send these to companies who make anti-venom. And these products save thousands of lives all across the world at the moment. Even if someone does get to hospital in time, they often aren't going to know which snake has bitten them. And that means we have to give them antivenoms that work against a certain number of species found in that part of the world. We might need 10 vials, even 20 or 30 vials of antivenom to save someone's lives. So you're talking about thousands of pounds on people who are earning a dollar, $2 a day. The challenge we face is that snake venoms are really complex. There can be 50 to 200 different toxins in the venom of any one snake. For example, cobras and puff adders, they live in the same area, but they have completely different venom. What we're trying to do is to actually identify what all of the different toxins are in these venoms, which ones are shared between different venomous snakes and which ones are different. Once we've figured that out, then we can start to really develop targeted therapies, new types of antivenom that are capable of neutralizing these really key toxins. Ideally, in say 10 years' time, we hope to have antivenoms that are far more specific than those that exist today. Okay. אז בואו נעלה על שאלות לסיכום התת פרק הזה של נוגדנים פוליקלונליים. שאלה 25, זה שאלות מהספר. מספרו את שלבי מספרו את שלבי תהליך יצירתם של נוגדנים רב שבטיים בגוף האורגניזם מעת כניסתו של גורם זר לגוף. זאת אומרת, השאלה לא שואלת על השלבים בהכנה של נוגדנים פוליקלונליים מחוץ לגוף, אלא על מה שקורה בתוך הגוף, אוקיי? כניסת האנטיגן הזר לגוף, הפעלת שבטים ייחודיים של תאי T ו-B, התמיינות שבטים של תאי B לתאי פלזמה, המפרישים נוגדנים ייחודיים לאנטיגן לזרם הדם, בליעת האנטיגן על ידי תא בלעני, והכרת האנטיגן על ידי קולטנים ספציפיים של תאי T ו-B. קחו לכם דקה, תסמנו מה ראשון ומה אחרון, ותחזרו אליי.
אוקיי, אז מה סימנתם? סדר הנכון הוא ככה. האנטיגן נכנס קודם כל לגוף. הוא נבלע על ידי תא בלעני, חלק מהתאים הבלעניים האלה, כמו שדיברנו על התגובה החיסונית, אם אתם זוכרים, חלקם מציגי אנטיגן ויפעילו בשלב הזה את תא T, ולאחר מכן תא T אפילו את תא B. זאת אומרת, האנטיגן צריך לעבור הכרה על ידי הקולטנים הספציפיים של תא T ו-B, ואז לגרום להפעלה של אותם שבטים של תא T ו-B. בשלב האחרון, תהיה התמיינות של שבטים של תאי B לתאי פלזמה שמפרשים את הנוגדנים. וזה מה שחשוב לנו ליצירה של הנוגדנים הפוליקלונליים. זה מה שקורה בתוך הגוף. Okay? שאלה 26. הסבירו מהו היתרון שבביצוע כמה הזרקות של האנטיגן לאורגניזם המחוסן לצורך הפקת נוגדן רב שבטי מנסיוב הדם. אז קחו לכם דקה ותחזרו אליי. אוקיי, okay, אז מה רשמתם? הפקה יעילה של נוגדנים רב שבטיים תתאפשר בעת קבלת ריכוז גבוה של נוגדנים ספציפיים לאנטיגן בנסיוב הדם. ביצוע כמה הזרקות של האנטיגן מאפשר קבלת תגובה חיסונית שניונית ושלישונית, אפשר גם רביונית, בחיה, המתאפיינות בעלייה ניכרת בריכוז הנוגדן בנסיוב הדם, וכך משופרת יעילות ההפקה בעת ניקוי הנוגדן מהנסיוב. זאת אומרת, אם נעשה רק הזרקה אחת, נקבל מעט מאוד נוגדנים ופשוט לא ישתלם לנו לעשות את כל הפרוצדורה הזו. שאלה 27. כדי להבחן אנטיגן ספציפי, חוקרים יעדיפו לעבוד עם נוגדן רב שבטי שנוקע מנסיוב הדם, מאשר עם נסיוב הדם עצמו המכיל את הנוגדן. שכן, טענה א', נסיוב הדם עצמו מכיל ריכוז נמוך יחסית של נוגדן ספציפי, בהשוואה לנוגדן המנוקה, מכיוון שתהליך הניקוי מאשיר את ריכוז הנוגדן הספציפי. טענה ב', נסיוב הדם מכיל נוגדנים נוספים שאינם ספציפיים לאנטיגן. אז האם טענה א' נכונה, ב' נכונה, שתי הטענות נכונות או אף אחת מהן? קחו לכם דקה ותחזרו אליי. אז מה סימנתם? כמובן שתי הטענות נכונות. נסיוב הדם עצמו מכיל ריכוז נמוך יחסית של נוגדן ספציפי בהשוואה לנוגדן המנוקה, כיוון שתהליך הניקוי מאשיר. אמרנו שכשאנחנו אומרים מאשיר, אנחנו מתכוונים מרכז. יש לנו יותר ממנו.
של ריכוז הנוגדן הספציפי. לכן זה נכון. וכמובן, נשיא עובדה מכין נוגדנים נוספים שהם לא ספציפיים לאנטיגן, הוא אפילו מכין חלבונים שבכלל לא נוגדנים. אז כמובן. שאלה 28. בתהליך הפקת נוגדן רב שבטי, היכן ימצאו עיקר הנוגדנים לאחר תהליך קרישת הדם והסרכוז במבחנה? בקריש הדם, במשקע שבתחתית המבחנה, בחלק העליון של המבחנה, או בכל חלקי המבחנה? קחו דקה ותחזרו. ובכן, מה התשובה הנכונה? כמובן, בחלק העליון של המבחנה. אמרנו שנתון לנו פה שקודם כל היה לנו תהליך קרש הדם ואחר כך היה לנו סרכוז. סרכוז מפריד לנו את הדברים הכבדים יותר מהדברים הקלים יותר. מה שכבד יותר יימשך לתחתית של המבחנה. זאת אומרת, תאי דם אדומים, תאי דם לבנים, תסיות דם, קרישי דם גדולים, הכל יהיה בעצם בחלק התחתון של המבחנה. ובחלק העליון, כל הנוזל העליון יכיל חלבונים, ביניהם הנוגדנים. ולכן הנוגדנים יהיו אחרי הקרישה והסרכוז בחלק העליון. בסדר, נמשיך. בעת ביצוע עמודת זיקה לניקוי נוגדן, האם חשוב באיזו תמיסת בופר משתמשים בשלב שטיפת העמודה? ואם כן, איזו מהתמיסות היא המועדפת? א', תמיסה בעלת רמת חומציות או pH קיצונית. ב. תמיסה בעלת רמות חומציות או pH ניטרלית. ג. תמיסה בעלת ריכוז מלחים גבוה. ד. אין חשיבות לסוג התמיסה בשלב שטיפת העמודה. קחו דקה ותחזרו אליי. אוקיי, אז לפני שעונים על השאלה הזאת, צריך לשים לב שהם שואלים באיזו תמיסת בופר משתמשים בשלב שטיפת העמודה. אוקיי? שם אנחנו צריכים תמיסה בעלת רמת חומציות שהיא ניטרלית. סתם בופר בשביל לשטוף את הכל, זאת אומרת לשטוף את כל מה שלא נקשר לנוגדנים, החוצה. אמרנו שהחורים למטה הם קטנים ביחס לכדורים, הכדורים של הספרוז לא ייצאו החוצה, ולכן גם כל מה שקשור אליהם, שזה האנטיגן שקשור בקשר קובלנטי, והנוגדן שקשור אל האנטיגן לא ייצא, וכל יותר הדברים פשוט נשטפים החוצה. בשלב הזה אני לא צריכה pH קיצוני בכלל, לא. אני לא צריכה ריכוז מלחים גבוה. יש חשיבות ל-pH, כי אני בסך הכל רוצה לשטוף החוצה, אז זה צריך להיות ניטרלי. בעת ביצוע עמודת זיקה לניקוי נוגדן בשלב האילוציה, שזה השחרור של הנוגדן,
רצוי להשתמש בתמיסת בופר בעלת רמת חומציות או pH שהיא א' קיצונית, נמוכה או גבוהה, ב' ניטרלית, ג' נמוכה בלבד, ד' גבוהה בלבד. קחו דקה, תחזרו. אוקיי, אז מאחר שאנחנו שואלים עכשיו על שלב האילוציה, השחרור של הנוגדן מהקולונה, אנחנו כבר לא צריכים pH ניטרלי, זה ברור. אנחנו חייבים pH שהוא קיצוני, או מאוד חומצי, ואז אנחנו תופסים למטה עם בסיס, או מאוד בסיסי, ותופסים מלמטה עם חומצה. אוקיי? ולכן התשובה היא קיצונית, נמוכה או גבוהה, לא כך משנה. בהתייחס לחסרונות השימוש בנוגדנים רב שבטיים, הסבירו מדוע אין משתמשים בנוגדנים אלה כתרופה לטיפול קבוע באדם. התייחסו בתשובתכם לאופן ייצור הנוגדן ולתגובה החיסונית העלולה להתרחש בגוף. שימו לב שאתם מתייחסים לשני הדברים. קחו לכם דקה ותחזרו אליי. אוקיי? אז התשובה. נוגדנים רב שבטיים הינם תערובת של נוגדנים שנוצרו בחיה המחוסנת כנגד אפיטופים שונים של האנטיגן. תערובת זו היא תוצר של תגובה ספציפית בחיה מסוימת ואיננה ניתנת לשחזור מדויק. זאת אומרת, אין הדירות לאותה חיה או בהזרקה לאותה חיה מאותו מין, לחיה מאותו מין. לכן אינה יכולה לשמש כתרופה בעלת יעילות ידועה ומוגדרת מראש, ותופעות לוואי ידועות ומוגדרות מראש. שזו בעיה אחת. בעיה שנייה, תערובת נוגדנים זו מכילה נוגדנים שאינם אנושיים, ולכן אם תוזרק התערובת לגוף של בן אדם, תיווצר תגובה חיסונית כנגד הנוגדנים האלה, ולא יהיה אפשר לתת אותם שנית. זאת אומרת, אם ניתן אותם שנית, הם ינוטרלו מיד. ולכן זה לא יהיה אפקטיבי. בסדר, אז היום דיברנו הרבה מאוד על נוגדנים פוליקלונליים, על החסרונות שלהם, על היתרונות שלהם, על כל מיני שימושים שיש להם, בין היתר בבני אדם למשל להקשות נחש, אם אנחנו מדברים על טיפול, ולכל מיני שיטות שאנחנו כן עושים בהם שימוש, למרות חסרונות כאלה ואחרים. וענינו על שאלות שיסכמו את הנושא הזה של נוגדנים פוליקלונליים. בשיעור הבא נמשיך לדבר על נוגדנים מונוקלונליים. להתראות בשיעור הבא.